מה שאנחנו עושים כרגע זה תרגיל שהוא תרגיל מרושע. אין לי לאחרת להגיד עליו, אבל זה תרגיל שדרכו אנחנו נעשה קצת חזרה על כל החול. בואו ותראו. נותנים לנו פה שתי חוליות. אוקיי? חוליה A וחוליה B. בסדר? תמיד תסתכלו, החוליות האלה מופיעות בנוסחאות. בסדר? גם זה וגם זה. מה שאני עשיתי פה, אני הוצאתי הרבה מן העוקץ של השאלה. כי אם הייתי רוצה לדפוק אתכם, הייתי נותן לכם את זה. ככה. ואומר לכם, תמצאו את המקדמי Y של הרשת הזאת. אתם אומרים לי, אבי, זה לא מופיע במוסחון, אני לא יודע לפתור את זה. או כל מיני פטנטים אחרים שאתם אומרים לי, שהחוט הזה מקצר פה, זה לא נכון. אוקיי? מה שהולך כאן, זה צריך בעצם לראות שיש פה חוליה, זה רשת B, והנה רשת A. קצת קשה לראות את זה. בסדר? ואני מראש כאילו נתתי לכם את הבסיס, ועכשיו בואו נראה לזהות את זה. לאט לאט. קודם כל, טעות מאוד נפוצה, שעושים אותו בכוונה. זה J. איך יודעים בכלל מי מאמין? זה סליפ. זה J-R. לא, איך יודעים מי מאמין? אה, רגע, שנייה. אוקיי, בואו נראה. שים לב. בואו נזהה בכלל מה הולך כאן. אני רואה שנגיד נכנס פה I1. זה פה בסדר? I1, I1. אם תסתכל טוב, תראה... בטור. שכאן גם יש לך, לכאורה I1. אני חתכתי פה את המוד, זה צריך קצת דמיון, זה קשה קצת. אבל אם תראה שה-I1 זה פה, וה-I1 זה פה, אז ממילא, אני כבר רואה שיש לי חיבור טורי... אבל אבי, איפה שה-I1 זה מתפצל? שאלה מצוינת. אז לפני זה אולי אני אקדים... אין לו על מה להתפצל. באמת, הוא אמור לבוא ה-I2. לא, אבל יש את הנגד הוא שם. זה ה-I2. אתם שואלים שאלות מצוינות. למה זה לא מתקצר? מה צריך להתקצר? זה. זה. זה, עם מה התקצר? לא, אתם יודעים מה? יכול להיות שהוא מתקצר. אבל, לא, לא, באמת. אבל מבחינתנו, אנחנו, זה לא מעניין אותי כרגע. אותי מעניין מה להסתכל. להסתכל שנזהה, שימו לב. פה אני קורא לזה רשת A, בסדר? כן. ואני אקח עוד צבע. וכל הדבר הזה, זה רשת B. כל מי שאומר שזה מתקצר, הוא צודק. הסליל באמת מקביל לחתיכת חוט. לא הבנתי אתכם מקודם. זה נכון. אבל אתם פותרים את זה ברמת המיקרו. לא רוצה רמת מיקרו, אני רוצה ברמת המקרו. אתה צודק, אבל אם אתה מסדר את זה, אתה כבר נכנס לרמת המיקרו. לא, אז אתה כבר רמת מיקרו, אז כבר תסיים עד הסוף. אני לא רוצה לראות בצורה כזאת, כי כרגע אין לך שתי חוליות. אם אני לך שתי חוליות, אתה לא תצא מדברים כאלה. בסדר? אז קודם כל, אני מקווה שכולם רואים, גם פה. הנה I2, מה ששאלתי, I1 יוצא מהחוליה הסגולה ונכנס אותו I1 לרשת הכתומה. תגיד לי, רגע, אבל זה מתפצל. כן, אבל אם אני אסתכל בתור מלבן, בסדר? המלבן הסגול, נכנס לו משהו, החוט היציאה של המלבן הסגול זה החוט הזה. אני קצת קיצצתי אותו, כן? זה זה. באמת זה אותו I1. גם כאן, הנה I2, הנה I2, ממילא גם פה זה I2. זה נביא לב את כל החוקים שעמדנו עד עכשיו. שמה? נגיד חוק איכו, מה שנכנס ומה שיוצא. הוא הנה, נכנס I1 ו-I2, איך הוא מתפצל שוב לככה? עוד פעם, אתה פשוט שואל שאלות מצוינות, אם אתה מסתכל ברמת הרכיב. תחשוב שעכשיו אני מוכר את זה, ואני מצייר לך רק את שתי הקופסאות האלה. קופסה סגולה, אוקיי? קופסה
עשתה כתומה. ואז לא יתארו לך שאלות כאלה. רואים? על זה אתה לא שאל שאלות. זה ברור, אבל בכללי כאילו, איך זה עובד? כאילו. אז הנה, זה כל הקטע של רשת הזוגיים. שאתה צריך לשבור את הראש שלך על רמת המיקרו. זה לא מסתדר, זה התקצר. מה אכפת לי בכלל? אני אמצא את המקדמים, אני אסתכל על הכל מגדול, מלמעלה. מבין? אתם צודקים שזה קצת נראה לכם מוזר, אני יכול גם להוכיח לכם. זה בעצם היה... אני יכול להראות לך איך חוקי קירחוב מתקיימים. בסדר? אבל אני לא רוצה. זה רשתות זוגיים. בסדר? אוקיי? אז זה מה שקורה. עכשיו, זה כמובן חיבור... תורי, אין פה חוכמות. זה כולם מסכימים? בסדר? עכשיו, מה עשה הגאון פה בשאלות? א', זה היה צור בחיבור בין החוליות. טוב, זה חיבור תורי. בראבו. מה הוא ביקש? חיבור תורי, אגב, איך מחברים? עם זדים. מה עשה הגאון? חשב את מקדמי Y של רשת B. כאילו, פור. מה הקש? טוב, ביקש. מקדמי Y של רשת B, אין אפשר לעשות כבר על פה. סתם לפתוח את המסכון ולחשב. בראבו. מה הרז הוא אמר לי, סיים ג' חשב מקדמי Y של הרשת הכוללת. עושים הרזעת, עושים את ה-Y. או, יופי. מי שכתב כאן את השאלה, הוא עשה את זה בכוונה לבלבל אותו. כי מרוב שהחומר טיפשי, סתם מסבך אותו. הרי בשביל לעשות את השקול ביניהם, אני צריך לעשות Z, לא נקרא לזה ככה, את המטריצה Z שלו, ואת המטריצה Z שלו, ואז לחבר אותם. אוקיי? רק ככה אני יכול לעשות. מה הוא עשה? הוא התחכם. לא, תביא לי רשת Y. אז יש כאלה בתמימותם. והנה הוא ביקש רשת Y פה, אז גם פה נמצא Y ונחבר. זה לא עובד. זה חיבור טורי. מה שעושים זה נמצא את ה-Z השקול. זה השקול, ולא עושים אחד רגע. זה לא נגד אחד, זה מטריצה. יש לנו בנוסחאות, תפתחו בבקשה, בנוסחאות שלכם. בעמוד 10. עמוד 10 יש לנו טבלה. הטבלה מראה לנו איך ממירים מכל שיטה לשיטה האחרת. מ-Y ל-Z, מ-Z ל-Y, מ-Y ל-ABCD, מ-ABCD ל-Z. כל מה שאתם רוצים, הכל כתוב כאן. לא נראה לי שתרגלנו עדיין את השימוש בטבלה הזאת, שזה התרגיל הזה נועד. כי בעצם הוא עושה ג' סתם התחכמות, סתם לדפוק אותנו, אבל צריך לתרגל את זה, אז אני דרך הסעיף הזה. כרגע איך זה מיוצג, אם הוא רוצה Y? זה מיוצג כרגע במה? ב-Z? בטבלה, שים לב, אתה מסתכל, מה שיש לך זה הלמעלה. אנחנו הרי נעשה Z, אוקיי? ואתה רוצה להפוך אותו ל-Y. כאילו, המקום מפגש של Z, אתה רואה את הריבוע הזה, הוא מראה לך. אם אתה רוצה לעבור ל-Y, תצא רק על ה-Z22, חלקי, יש שם, זה לא Z בערך בכלל, זה דטרמיננטה. אני אראה לכם בדיוק מה זה, לאט לאט. בסדר? וככה, זה סתם עבודה של מחשבון. אין פה שכל, אבל זה מעצבן, כי זה עבודה שחורה. אוקיי, צריך לדעת גם לעשות את זה. אז א', ב' וג' יש לנו. אחרי זה, מה הוא מבקש? חשב את יחס המתחים V-R חלקי V-R. ברגע שתהיה לי המטריצה, לא משנה, ה-Z השקול או ה-Y השקול, אני יכול כבר לכתוב את מערכת המשוואות ולפתור. בואו נראה מה כדאי לי יותר. מה הכוונה? שימו לב. הרי סופו של דבר, כל הדבר הזה אני אציג אותו גם ב-Z וגם ב-Y. בואו תראו. אם אני עובד בשיטה של ה-Z, אני מקבל מערכת משוואות פעם. Z1, I1, פלוס Z1, 2, I2 שווה V1. Z2, 1, I1, פלוס Z2, 2, I2 שווה V2. מה הוא מבקש ממני לדעת? מה היחס בין Z לבין Z? מבקש בין V2 ל-V1, כי הרי V2 זה V4. אחרי בואו נראה. זה אני יודע, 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 יודע. עדיין אני מסתבך, למה? כי אין לי את I1 ואת I2. לא נראה לי שכדאי לעבוד בצורה כזאת. אז איך נעבוד? בואו תראו. אולי מקדמי ה-Y יעזרו לי יותר. שימו לב. מקדמי Y. Y1, V1. ועוד Y,
1, 2, V2, A1. Y, 2, 1, V1, plus Y, 2, 2, V2, שווה A2. אני צריך למצוא את היחס בין V2 ל-V1. תגידו לי, האנשים פה, מה עשיתם? אני יותר גרוע. לא. לא יותר גרוע. מה יש לזה עולים? יש לכם. זה הכניסה של זה לחד, בואו, זה השני. מה? זה לא הכניסה שלו ועוד הכניסה שלו ביחד? זה נראה לכם רגע משהו. מה זה אומר? אני צריך תמיד להסתכל על הסרטוט. הוא אמר שיש לי משהו ביציאה? לא. היציאה היא בנתק. ככה? אם היציאה בנתק, חבר'ה... אין זה. ה-2 שווה ל-0. ה-2 שווה. ועכשיו שימו להם, חבר'ה, מספיק לי לשלוף את המשוואה הזאת. הרי תבינו מה קורה. קיבלתי מספר V1 ועוד מספר V2 שווה ל-0. V2 הוא לא ל-0. לא. מה? תראה את הדוגמה המפורסמת. זרם פה 0, מתח ועוד איך יש פה, 220 וולט. בסדר? אוקיי? אז מה, אתה מתבלבל עם נגד. בנגד עם זרם 0, גם מתח 0. אז שהמקור יפתח. לא חייב, לא חייב. אוקיי? אז בואו נראה. חבר'ה, פה אי אפשר כבר לחלץ את היחס בין V2 ל-V1? אז בשביל זה הוא התעלל בי בסעיף ג'. זה שג', כן, עוזר לי לפתור את ד'. אוקיי? בסדר? כי אם אני אנסה לפתור ככה, יש לי יותר מדי נעלמים. לא יודע, לא... אפשר גם להוריד את ה-2? אה? אפשר שם גם להוריד את ה-2? האמת? נכון, אתה צודק. סליחה, צודק.